אותי ככה בכוח, ושם עליי עשה דבק על הראש. היא פשוט לקחה ומשכה בכוח, פשוט קרקפה אותי. אחרי התלישה הזאת מביאים אותך, שמים אותך ככה בין הרגליים, היא תופסת לך את הראש שלך, את הראש שלה ככה בין הרגליים טוב, ומתחילה עם פינצטה, כמו שהיא מנקה איזה עוף, איזה מורדת איזה עוף. ואוי ואבוי לך אם תזוז, ואם תזוז, אתה חוטף. תשכיבו אותי וקשרו אותי על שולחן, כמו קורבן. ואז אני זוכר איזשהו מתקן כזה מעוגל שהורידו לי אותו על הראש. כמו היום אתה מכניסים את הלייבש את השיער, אני יודעת מה, ואז לתן לך קרנות כאלה כמו חשמל כזה. ושעון שם שם על השולחן וכיוונו אותו שעה מסוימת. עזבו אותי ויצאו משם. היום אני כבר מבין למה. וזה שם קרינה. והם בעצמם ידעו מה שהם עושים. וזה קרינה, זה מסוכן. רציתי לברוח משם. רדפו אחריי, כאילו, מה, ברח איזה שד מהעולם, רצו לתפוס אותו. הטלפון מתחיל להאשים את ההורים, למה שלחו אותך לדבר כזה? מה שבדיעבד הסתבר שבכלל ההורים לא ידעו. לזכור את התמונה הזאת כשחזרתי, ואימא, זכרונה לברכה, ראתה אותי. היא אומרת לי, כמובן, בערבית שלה, לנו אמרו שלוקחים אתכם לטיול. לכל הרוחות על הטיול הזה, עד היום אנחנו משלמים. עד היום. ואלוהים יודע מי עוד. וכמה עוד נשלם, ועוד איזה מחיר נשלם על הטיול הארור הזה. חשבו דבר הכי יסודי, הכי פעיל, זה הקרנת רנטגן. מבחינה מסוימת זה נכון. אבל באיזה מחיר? כאן קבור אליהו אלקובי, אח של אבא שלי, נפטר בגיל 50. בסמוך אליו קבור אברהם אלקובי, אח של אבא שלי, שנפטר בגיל 48. הדודה שלי, אחות של אבא שלי, נפטרה בגיל 36 מגידול בראש. יצחק אלקובי, אח של אבא שלי, נפטר בגיל 45. מור אבי, יעקב אלקובי, נפטר בגיל 54. רפאל אלקובי, אח של אבא שלי, נפטר בגיל 43. מרדכי אלקובי, אח של אבא שלי, שגם כן עבר את הגזזת במרוקו, ונפטר בגיל 52. וזה בעצם השמיני בסדרה לבית אלקובי. לא כל ילדי הגזזת הלכו לעולמם בטרם עת. אלה ששרדו סובלים מגידולי מוח, מחלת הנפילה, עקרות ועוד. היו צריכים לפתוח את הראש, רואים פה את הסימן, צריכים לפתוח מסביב, עד האוזן, ואז בצילום נוסף, MRI, לצערי התברר שיש עוד גידול. זה הניתוח הראשון. בשנת 89, אני כתוב, 17-12-88. הייתי הולך כמו בחור בן 55, אולי כמו אדם בגיל 70 שנה. כזה מקופף. אומרת, למה אתה הולך מקופף כזה? תתיישר. מיישרת אותי, אני חוזר בחזרה. היא לא יודעת שאני ברחובות מקבל אפילפסיה. ואני נופל, באים ילדים קטנים, דוד, דוד, אפשר לעזור לך משהו? לא, מה קרה? מה קרה? שום דבר לא קרה, זה בסדר. יום בעירייה אנוכי אנוכי יום בעירייה בהיעדר מידע על ההקרנות בתיקיהם הרפואיים, התקשו הרופאים בדיאגנוזה הנכונה. יש שחשבו אותם למתחזים, ויש שפשוט שלחו אותם לאשפוז בבתי חולים פסיכיאטרים כחולי רוח. הייתי הולכת עם ידיים על הראש ומתחילה לצעוק, הראש שלי בוער, הראש שלי בוער, הראש שלי בוער, הראש שלי בוער.
הראש שלי בוער, והראש שלי והייתי מתחילה להחזיק בראש ומתחילה להיות, אני לא יודעת, לרופאים, לאן לא הייתי הולכת, הייתי אומרת, אלוהים, אלוהים, תשים לי את משהו בראש, וכל הכל, לא הייתי יכולה לסבול רעש, לא הייתי יכולה לסבול רעש, כל תזוזה שמסכנים היו עושים, סוף סוף הם ילדים, הם לא, ילדים קטנים, בני שנתיים, בני שלוש, בני ארבע, איך לתאר את זה שהם אומרים, אנחנו היינו רק שומעים אותך במדרגות, היינו מתחבאים מתחת למיטות, עד כדי כך היו מפחדים, כאילו מפלצת העולם. כאילו אני מפלצת. בתחילת המאה ה-20, פרופסור קונרד רנטגן מגלה את קרני ה-X ולוקה בסרטן כתוצאה משימוש לא מבוקר בהמצאתו. בשנות ה-50, הידיעה על נזקי הקרינה הייתה כבר נחלת הכלל. אני מניח שכבר ב-1920 כבר התחיל להתגלות את הנזקים של הקרינה, כאשר אתה משתמש לזה בצורה לא מבוקרת. ברגע שגילו את הדברים האלו, אז התחילו כל הוועדות, כל הארגונים הבינלאומיים, ה-ICLU וה-ICLPU, להוציא הנחיות להגבלת החשיפה. ב-1950, הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית מפרסמת הנחיות הגנה בפני קרינה. מנת הקרינה הנסבלת עבור ילד מתחת לגיל 16 לא תעלה על חצי רד. חשיפה מעל ל-200 רד עלולה להסתיים במוות. שני פצצות אטום לא גרמו רק להרס ולהרג רב, אלא גם למחלות. ובין היתר גרמו ללוקמיה. ותוך שנה-שנתיים אחרי המקרה, התחילו להתגלות מקרים רבים מאוד של לוקמיה וסרטנים אחרים, אבל בעיקר לוקמיה. זה הסרטן הכי נפוץ אחרי הקרנות. ואנשים ידעו, הדבר היה מתועד על ידי רופאים יפנים וגם על ידי רופאים, משלחות של רופאים אמריקאים שבאו לשם ללמוד על התופעה גם. ומכיוון שעשו סטטיסטיקות לפי מרחק מהפצצה, למשל, ידעו לתרגם את זה בעוצמה של ההקרנה. בתקופה הזאת, בשנות ה-50, כבר היה ידע מצטבר מספיק כדי שלא, הדבר הזה לא יתבצע. כלומר שמתחילת שנות ה-50 ידעו גם בגלל הניסיונות של הנאצים, גם מניסיונות של בעלי חיים וגם בגלל הניסיון של הירושימה, איזה מינונים של קרני איקס גורמים לסרטן, גורמים למוות וגורמים לתופעות מינוריות, בוא נגיד ככה. הכמות של הקרנה שנתנו וניסו עד כמה שאפשר להקפיד שזה לא יהיה יותר, למרות שלפעמים היו קשיים בזה, וזה היה 350 R. היו ילדים שקיבלו כמה פעמים, ואז שלחו אותם הלוך וחזור, זה כמות הגונה שקיבלו, זאת אומרת, כמות די גדולה שהם קיבלו. לשם המחשה, ילדי הגזזת ספגו בבת אחת מנת קרינה השווה ל-35,000 צילומי רנטגן הניתנים כיום בבדיקה שגרתית. ב-1952 דרש איגוד הרנטגנולוגים בארץ תוספת סיכון בשל חשיפה שבועית של 0.3 רד. ומה בדבר הסיכון של 350 רד? מדוע איגוד הרנטגנולוגים לא התריע כי מקרינים את ילדי הגזזת במנה רצחנית שכזאת? אך מעבר למנת הקרינה המופרזת, האם ננקטו כל אמצעי הזהירות המקובלים? התיעוד היחידי שנותר מאותה תקופה מצוי בארכיון שפילברג. Israel looks to me like a fantastic success story. All you have to do is to describe it the way you've told it and shown it to me. Let me show you some examples of this. סרט תדמית הנועד לפתוח את כיסם של תורמים פוטנציאליים מארצות הברית. נראה כי אכן ננקטו כל אמצעי הזהירות הכוללים נוכחות טכנאי רנטגן ומיסוך הגנה בפני קרינה. האם היה זה אך לצורך סרט התדמית? האם גם במציאות ננקטו אותם כללי הזהירות? לא היה שום דבר, אף אחד, רק אני. הייתי נכנס יוצאת אחיות, הם לפעמים מחליפים אותי, אבל הרוב זה אני. לא היה אף אחד שם. כדי להפעיל מכשיר רנטגן, אתה צריך להיות טכנאי רנטגן, או מישהו שמוסמך להפעיל מכשיר רפואי. עכשיו, למשל, אני לא מוסמך להפעיל משהו רפואי. כשאני עשיתי את הטיפול, הילדים נכנסו אחת, אחת, אחד נכנס, אחד יצא,
שום כיסוי. כמו שהם באו עם הבגדים.